בוקר, אי שם באמצע היער, מתישהו בתחילת מרץ. שאול בדיוק מתעורר ומחכה. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב, שאול. אני רוצה להגיד לכם שהבוקר נמאס לי לחכות. נמאס לך? למה נמאס לך? כן. תראה איך כיף לנו פה. לא כל כך כיף. שמשון, אתה אח שלי הנמן. תדע לך שאני מתגעגע למוזיקה, אני מתגעגע לבחורות, אני מתגעגע לכל האוהלים שהיו פה מסביב. נשארתי לבד, רק איתכם. מה קורה? אל תדאג, שאול, יש לי חדשות טובות. מה? קראתי בטוויטר שאוטוטו מכירת הכרטיסים מתחילה. באמת? כן. פסטיבל יערות מנשה חוזר? כן. יש, איזה כיף! אנחנו לא נהיה לבד יותר. רגע, לוקח קצת זמן להוציא שלט מהאוהל. זה לא פשוט כמו שאתם חושבים, אבל בסוף זה יוצא. יש! עד סוף לא חיגיון!